שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור שעבר ראינו כמה מאפיינים מיוחדים של מערכת משוואות לינארית הומוגנית. בשיעור הזה נתרכז במאפיינים של מערכת משוואות לינארית אי הומוגנית. אז בואו נתחיל. מזכירה לכם את ההגדרה, יש לי A מטריצה מסדר M על N, מעל שדה F, מערכת משוואות לינארית A שווה B תיקרא הומוגנית עם B שווה 0, ואי -E הומוגנית עם B שונה מ-0. בשיעור הזה כאמור, נתרכז במערכת משוואות לינארית אי הומוגנית. בואו נזכר גם באיזשהו משפט שראינו לא מזמן, והוכחנו והדגמנו והשתמשנו בו די הרבה, שאמר שאם A שווה ל-B מערכת משוואות לינארית, כש-A מטריצה M על N ו-F שדה אינסופי, אז למערכת אין פתרון אם RAB גדול מ-RA. פתרון יחיד אם ורק אם RAB שווה ל-RA שווה ל-N, ואין סוף פתרונות אם ורק אם RAB שווה ל-RA קטן מ-N. ושימו לב, אין סוף פתרונות, כי השדה שלנו הוא אין סופי. השדה אין סופי. נכון, בשיעור שעבר ראינו שבמערכת הומוגנית סעיף א' לא יכול לקרות. כלומר, אין מצב שאין לנו פתרון. מצד שני, בסרטונים קודמים ראינו שבמערכת אי-הומוגנית כל האפשרויות האלה קיימות. יש מצב שאין פתרון, יש מצב לפתרון יחיד ויש מצב לאינסוף פתרונות. הפתרון הטריוויאלי, האם יתאים למערכת אי-הומוגנית, הרי זה מה שסידר לנו את החיים במערכת הומוגנית, הפתרון הטריוויאלי. אולי גם פה הוא נמצא, לפחות לפעמים. אז התשובה, נכון, במערכת הומוגנית תמיד הוא נמצא. מה קורה במערכת אי-הומוגנית? אני מניחה שאתם שמים לב שזה לעולם לא יקרה. למה? כי a כפול x, אם אני אציב x שווה 0 את הפתרון הטריוויאלי, אני אקבל 0. אבל זכרו שמערכת אי-הומוגנית פירושו ש-b שונה מ-0. שווה 0, שונה מ-0, יש פה סתירה. לכן, אין לי שום דבר שאני יכולה להגיד בוודאות, הנה יש לי פה פתרון בכיס. ויותר מזה, אוסף פתרונות של מערכת אי-הומוגנית לא סגור לחיבור. זוכרים שבהומוגנית זה סגור לחיבור? סכום פתרונות הוא פתרון? מה קורה כאן? סכום פתרונות לא בהכרח יהיה פתרון. אין לנו גם סגירות לחיבור. בואו נראה למה זה נכון, נוכיח. אנחנו לוקחים שני פתרונות של מערכת משוואות אי-הומוגנית AX שווה ל-B. מה המשמעות של זה? a,v1 שווה ל-b, וגם a,v2 שווה ל-b. מה מקבלים? A v 1 ועוד v 2 אני מציבה את הסכום במקום x, פותחת סוגריים לפי חוקי כפל מטריצות, מציבה את הנתון b ועוד b, מקבלים שני b, ומה אני רוצה לקבל? b, שני b לא בהכרח שווה ל-b, ולכן, זהו, אין מה לעשות, קיבלנו שסכום פתרונות הוא לא פתרון. לכן, אין לנו סגירות לחיבור. זוכרים מה היה לנו במערכת הומוגנית? סגירות לכפל בסקלר? אוסף הפתרונות של ממל אי-הומוגני גם לא סגור לכפל בסקלר. בואו נוכיח גם את זה. אני לוקחת V1, פתרון של המערכת האי-הומוגנית, ה-X שווה ל-B, ואני לוקחת Alpha סקלר ובודקת למה שווה Alpha V1. Alpha A כפול Alpha V1, מוציאים Alpha החוצה, A כפול V1, אמרנו זה B, Alpha כפול B, לא בהכרח יהיה שווה ל-B. אין לנו גם סקירות לכפל בסקלר. אתה שואל אם בממה הומוגנית שום דבר לא עובד, הכל זה לא, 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 משהו שיהיה כן. אז הנה אני אראה לכם משהו נחמד שדווקא כן עובד. יש לי מטריצה M על N ויש לי V1 עד VK פתרונות למערכת אי-הומוגנית AX שווה ל-B ואני לוקחת סקלרים, גם כן K סקלרים. יש לי K פתרונות ויש לי K סקלרים. שימו לב שאם נתון שאלה פתרונות, מדובר במערכת משוואות אי-הומוגנית e שיש לה פתרון. אני לא אומרת אינסוף או יחיד, כי אולי V1 עד VK עם K שווה ל-1 יש לי פה רק פתרון אחד. אם k גדול מאחד, יש לי פה כמה. זה משנה? ממש לא. אם זה היה משנה, מישהו היה צריך להגיד לי ש-k גדול מאחד. לכן, הטענה הזו, מה שאנחנו עומדים לנסח פה, יהיה טוב עבור פתרון יחיד או אינסוף פתרונות. כשאני לוקחת איתי k פתרונות מתוכם. לוקחת גם k סקלרים, אז. אני רוצה לדעת מתי הצירוף הזה הוא פתרון. סכום לא עובד, כפל בסקלר לא עובד. אז אני רוצה איזה כפל בסקלר ועוד, טה-טה-טה, כפל בסקלר ועוד. אני רוצה לדעת מתי הדבר הזה יהיה פתרון. אז הסכום הזה הוא פתרון. והנה אני מראה לכם מתי זה כן עובד. אם ורק אם, וואו, זה כבר שווה. סכום המקדמים הוא אחד. אתם רוצים שפתרון ועוד פתרון יהיה פתרון, לא יעזור. אבל חצי פתרון ועוד חצי פתרון, סכום מקדמים הוא אחד, זה כבר כן יעבוד, נחמד. בואו נראה שזה נכון. אז מה אני יודעת? A ו 1 שווה ל-B, A ו-K שווה ל-B, כי כל אלה פתרונות. אנחנו שוב נעזר בחוקים של כפל מטריצות בשביל לראות למה שווה... Alpha 1 v1 ועוד ועוד Alpha kvk כאשר כופלים במטריצה A. נציב במקום X ונראה מה קורה. אז אני מציבה, משתמשת בחוקי כפל מטריצות פותחת סוגריים, משתמשת בניידות הסקלר מזיזה אותו קדימה לצד שמאל בכל מקום, a1 עד avk כל אלה שווים ל-b, אני מציבה את הנתון. עכשיו יש לי אלפא 1 כפול b ועוד ועוד אלפא k כפול b. בואו נוציא b מחוץ לסוגריים, וקיבלנו אלפא 1 ועוד ועוד אלפא k כפול b. ותזכרו, אני רוצה שהדבר הזה יהיה פתרון. כלומר, אני רוצה שאלפא 1 ועוד ועוד אלפא k כפול b יהיה שווה ל-b. אז מתי זה שווה ל-b? בוודאי, זה שווה ל-b, אם ורק אם סכום המקדמים הוא 1. זהו, זאת האפשרות היחידה שהדברים יעבדו לנו, שסכום המקדמים יצא בסוף אחד. זהו, סיימנו להפעם חברים, תודה רבה לכם. בשיעור הבא נראה משפט שמקשר מערכת הומוגנית ומערכת אי הומוגנית ביחד. תודה רבה לכם.